אני, המקצוע שלי זה מערכת של גילוי אש וחשמל. תוך כדי ירידה מהסולם, ידיים ריקות, ואני מוצא את עצמי על הרצפה, נופל, שובר את מפרק הירך. הזמינו אבולנס, בית חולים, צילום, מפרק שבור, ניתוח. אני עדיין על קביים, ומחכה לניתוח נוסף. בעתיד זה מאוד קשה. מעט אנחנו מתמודדים עם הסבל, עם הרופאים, עם הכאבים שלו. עובדת סוציאלית, שהייתי הולך אליה פעם בשבוע, אמרה לי שאני חייב לצאת, והציעה לי את יצרה. העובדת הסוציאלית לקחה אותי לשם, נסענו ביחד. נסעתי לשם עם לב כבד, חששות, לא ידעתי מה זה, והיה קשה לי שם. חשבתי שאולי עשיתי טעות שהגעתי לשם. ממש קשה היה לי להיות שם. ציון הגיע אלינו לפני איזה 9 חודשים, אני חושבת משהו כזה בערך. הגיע די מבועל, אם להגיד את האמת, הוא לא יודע מה הוא עושה פה, הוא לא יודע מה הוא יעשה פה. הוא הגיע עם העובדת הסוציאלית שלו, ונתפס בעניין של הציור, חזק מאוד. ביקשתי ממנו, ציון, אולי אתה יורד אלינו לציור. אני בחיים לא ציירתי, אני לא מכיר את זה, אני לא נגעתי בעיפרון, לא נגעתי בצבע. אמרתי לו, בוא תנסה. ניגשה אליי איזושהי מורה, והיא אומרת לי, תשמע, תרד לצייר. אמרתי לה, תשמעי, תעזבי אותי, לא מתאים לי, לא מתאים לי פה כלום. ציון ירד לכאן ונכבש בסערה על ידי הציור. התחלתי לצייר על בריסטול, ראיתי כי טוב, וברוך השם מאז, אוהב את הציור, מצייר הרבה, מרגיע אותי. כשאני יושבת בשיעורים, בשיעורי הציור, ורואה את האינטראקציה שנעשית שם בין האנשים, אני חושבת שעשרה פסיכולוגים לא יכולים לעשות את מה שנעשה כאן, ביניהם, תוך כדי עבודה. אני רואה היום את יצרה, האנשים שם, כמלאכים. מה שהם עושים לאנשים, זה אי אפשר לתאר מה שהם עושים שם. כל מתנדב שמגיע פה לסניף מרגיש את עצמו כחלק ממשפחת יד שרה. וזה אחד, זה המוטו שלי, ומאוד חשוב לי שהמתנדבים ירגישו את עצמם כמתנדבים, כמשפחה אחת. אין יום כשאני ביד שרה ואני בדרך הביתה, שאני לא בא ומודה לכל המתנדבים והמתנדבות, ואומר להם שהם פשוט, בשבילי הם מלאכים. אפילו שהם לא היו איתי אותו יום. בשבילי הם פשוט מלאכים.